טוב, שלום, אנחנו נקליט עכשיו את השיעור שעוסק בסדר המזמורים. אני אשתף את המסך. הנה, סדר המזמורים שבספר תהילים, גם קצת בענייני העריכה של הספר. אנחנו רגילים לומר שדוד המלך כתב את הספר, אבל צריך לחשוב, ודיברנו על זה גם בשיעורים אחרים, צריך לחשוב, שאלה אם דוד המלך כתב מזמורים, כמובן הוא אסף גם מזמורים נוספים, והוא אחר כך ערך את הספר וסידר את המזמורים. למשל, הוא בחר 5 מזמורים שיהיו פה, 5 מזמורים יהיו שם, שם יש איזה מבנה לספר. אה, כמובן, לא רואה שזה זה, אז הנה. כמובן, אנחנו בעצם נראה את האדריכלות של הספר. הכותרות זה כמובן נוט בקלם, אבל הן נכונות. האדריכלות של הספר, איך בנו את הספר, איך חילקו אותו לחלקים. אז אנחנו יודעים שאנחנו מחלקים את ספר תהילים, יש כאלה קוראים אותו כל יום, ולכן מחלקים אותו ל7 חלקים. יש כאלה מחלקים אותו לחודש, ולכן אנחנו רואים 30 יום, מחלקים אותו ל30 יום. אבל החלוקה הקדומה יותר שאנחנו מכירים, כלומר זה חלוקות מאוחרות, אבל החלוקה הקדומה יותר שאנחנו מכירים זה חלוקה ל5 ספרים. דהיינו ספר תהילים, אנחנו רואים כבר בגמרא שאומרים שהוא מחולק ל5 חלקים. אז תראו בצד ימין כתוב ככה, והא רבי חייא, הווה יתיב במסכותא. רבי חייא ישב במסכותא, הכוונה היא ישב בבית המרחץ, וחליף ואזיל רבי שמעון ברבי ולא קמי קמי, ויקפד. רבי שמעון ברבי הלך בזמן שרבי חייא ישב שם בבית המרחץ. אתם יודעים שבית המרחץ זה לא מקום שנוהגים בו כבוד לרבנים. היא גם לא שירותים. אתה לא נכנס לשירותים, ויש שם נגיד 3 תאים, הרב שלך נכנס, אז אתה אומר בכבוד הרב, או אתה עומד מפניו שאתה נמצא בבית הכיסא. כמובן שהדברים האלה לא קיימים, וזה מה שהגמרא אומרת שם בקידושין. ואז הגמרא אומרת איך יכול להיות דבר כזה, שאתה אומר שלא צריכים לעמוד פני הכבוד, הרי רבי חייא ישב פעם בבית המרחץ, וחלף והלך רבי שמעון ברבי, וראה אותו, ולא קם מפניו, ויקפד, והוא הקפיד על זה, משהו שצריך לעמוד. וכשהוא הקפיד על זה, כתוב וזה העיקר שלנו, ואתה אומר ללהבו, בא ואמר לאבא שלו, איך יכול להיות שהוא לא עומד בפניי, הוא לא מכבד אותי, מה, לימדתי אותו תורה, איזה תורה לימדתי אותו? 2 חומשים שניתי לו בספר תהילים, ולא עומד מפניי. דהיינו, הספר תהילים מחולק ל5, ואני לימדתי אותו 2 חומשים. לא משנה כרגע מה בדיוק הוא לימד אותו שם, אבל העיקר מהגמרא הזאת, אנחנו רואים שהתהילים מחולק ל5 חלקים, בדיוק כמו שהתורה מחולקת ל5 חלקים. כל חלק נקרא חומש או חומש, כמו שאנחנו קוראים לזה היום. אותו דבר גם תהילים. אז יש הגבלה בין תהילים לבין חומש. שם התוספות העירו במסכת קידושין, שה5 חלקים האלה ניכרים מאוד. כל אחד מהם מסתיים בברכה. הנה, למשל דוגמה, יש לנו 2 החומשים הראשונים של ספר תהילים. מזמור מ"א הוא המזמור האחרון של החומש הראשון של תהילים. הוא מסתיים בפסוק האחרון, ברוך השם אלוהי ישראל מעולם ועד עולם, אמן ואמן. גם החומש השני, ממזמור ממזמור מ"ב עד מזמור ע"ב, מסתיים, ברוך שם כבודו לעולם, ימלא כבודו בארץ, אמן ואמן. שם עוד פסוק, כלו תפילות דוד בן ישי, הכוונה היא, הסתיימו, או כל אלו, זה כלו, כל אלו תפילות דוד בן ישי, יש עוד הרבה הסברים, אבל זה פחות מעניין כרגע. אנחנו רוצים לראות מה שכתבו התוספות, שבכל חומש סיימו בו בברכה, ברוך השם אלוהי ישראל מעולם עד העולם, אמן ואמן. חומש השני גם כן, יש שם גם כן ברכה, אמן ואמן. חומש שלישי, אותו דבר. מזמור פ"ט, המזמור האחרון של המזמור השלישי, ברוך השם לעולם אמן ואמן. המזמור הרביעי, ברוך השם אלוהי ישראל, אמן ואמן. אתם רואים שכל אחד מהחומשים מסתיים באמן ואמן. שימו לב שאגב שהחומשים הם לא חלוקה מספרית. החלק הראשון של החומשים של תהילים מתחיל ממזמור א' עד מזמור מ"א, שזה מ"א מזמורים. החלק השני מתחיל ממזמור מ"ב עד ע"ב, שזה 21 מזמורים. חלק השלישי ממזמור ממזמור
עין ג' עד מזמור פט, שזה 17 מזמורים. אז עוד פעם, הראשון 41, השני 21, אחר כך 17 מזמורים. החלק הרביעי ממזמור צדיק עד ק"ו, שזה עוד פעם 17 מזמורים. החלק האחרון, חלק גדול, מק"ז עד ק"ן, שזה בעצם 44, 43 מזמורים. 43 מזמורים. והספר האחרון חותם בכל הנשמת ההללויה הללויה, קצת שינוי. אנחנו רואים שבכל מזמור יש ברוך השם לעולם אמן ואמן, בווריאציות שונות. והחלק האחרון של תהילים מסתיים אה, במזמור שונה, כל נשמת הללויה, אנחנו רואים פה איזה חזרה. שימו לב שהראשונים שמדברים על המזמור הזה, הפרשנים שמדברים על המזמור הזה, הם כותבים שיש פה בין 10 ל-13 הללויות. דהיינו, שבסיום הספר, אז מי שחיבר את הספר, מי שערך את הספר, אז הוא, זה כמו עוד פעם, אוסף של מאמרים. תראו לכם שאני עושה, אני פונה להרבה אנשים שיכתבו מאמרים, כותבים מאמרים. במאמר האחרון אני כותב תודה, אפילוג כזה, תודה רבה ריבונו של עולם שעזרת לי לסיים. וגם אנחנו רואים את זה גם בכתבי יד, שהסופר שגומר להעתיק איזשהו ספר, אז הוא כותב ברוך השם לעולם ואמן, תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי, הוא כותב את התאריך שהוא סיים את כתיבת הספר, הוא כותב את המקום שהוא סיים את כתיבת הספר. והמזמור האחרון של תהילים, מזמור ק"ן, הוא כולו הלל לקדוש ברוך הוא. אז אמרנו שיש פה בין 10 ל-13 הללויה, אני אספור אותם. הללויה, 1, הללו אל בקודשו 2, הללו אל ברכי עוזו 3, הללו בגבורותיו 4, הללו קרוב גדלו 5, הללו בתק השופר 6, הללו בעיני ולכינור 7, הללו בתוף המחול 8, הללו בעיני ורגב 9, הללו בצלצלי שמע 10, הללו בצלצלי התורה 11, כל הנשמה תהלל יה 12, הללויה 13. אז יש פה 13 הללויות, וברור שה-13 זה מספר עם הרבה משמעות. רבי יוסף חיון, בהקדמה שלו לספר תהילים, אני חושב שסיפרתי מי זה רבי יוסף חיון, הוא היה הרב של פורטוגל לפני גירוש ספרד, אני זכיתי להוציא את הספר שלו לאור. לצערי הרב, הספר אזל מן השוק, אנחנו עובדים עכשיו על מהדורה חדשה, אני מקווה שהיא תצא בעוד שנה, בקרוב, שזה נקרא מהר. אז יש לו הקדמה, יש לו הקדמה לספר תהילים, שהיא מחולקת ל9 או 10 הקדמות. בהקדמה הרביעית הוא כותב ככה. ההקדמה הרביעית אומר, אני רוצה לדבר על חלקיו של הספר הזה. יש פה ספר, בומבה של ספר, 150 מזמורים. אבל הוא אומר שהיא מחולקת ל5 ספרים. הוא מביא בדיוק מה שאמרנו, הנה חלקי הספר הזה הכוללים 5, מספר 5 חומשי תורה. הראשון, מתחילת הספר, עד סוף מזמור, אשר משכיל אלדד. השני, משכיל לפני קורח עד סוף מזמור לשלמה אלוהים משפטיך למלך תן וכו' וכו', עד סוף הספר. ואז הוא כותב ככה, ולכן בסוף כל חלק וחלק אמר ברוך השם, לתת הודעה לשם שעזרו לאחל ולכלות החלק ההוא. בסוף הספר, מקום ברוך השם, דנו במקום לכתוב ברוך השם, אמר מזמור אחד כולו של הודעה, והוא הללו אל בקודשו. אז אנחנו מבינים כבר שהספר מחולק ל5 ספרים, דהיינו החלוקה של קריאה שקוראים אותו פעם בשבוע, חלוקה 7 ימים היא חלוקה מאוחרת. חלוקה שמחלקים אותו ל30 יום, חלוקה נפלאה, אבל היא חלוקה מאוחרת. העורך עצמו של הספר, מי שהביא לנו את הספר לדורי דורות, הוא חילק את הספר ל5 חלקים, ובכל כל חלק הוא אמר תודה רבה ריבונו של עולם שזיכית אותי לעשות את המעשה הזה. במדרש תהילים, שזה מדרש שכנראה נכתב בתקופה של רש"י, דהיינו בערך לפני 1000 שנה. לא ברור אם הכל נכתב אז או נכתב במשך 400 שנה, בכל אופן הספר הזה היה ידוע לרש"י ולהרבה ראשונים, מצטטים אותו הרבה. הם עושים פה השוואה, במדרש הזה עושים השוואה בין דוד המלך למשה רבנו. ואם משווים את דוד המלך למשה רבנו, כמובן שזה משדרג את דוד המלך וגם את המעשים שלו. כי אם ישבו אותי למשה רבנו, כמובן שזה מחמאה בשבילי. אז אם משווים דוד המשובח כמובן, מצד עצמו, למשה רבנו, זה כמובן מראה על מעלתו הגדולה של דוד המלך. בואו נקרא את המזמור, את המדרש. וזאת תורת האדם. זאת תורת אברהם, יצחק ויעקב, אין כתיב כאן, אלא זאת תורת האדם. מי הוא המשובח שבנביאים, המשובח שבמלכים? המשובח שבנביאים זה משה, כמובן, לא קם נביא עוד כמשה. לא קם בישראל נביא עוד כמשה.
משובח שבין המלכים זה דוד, גם כן שני דברים ידועים. את מוצא כל מה שעשה משה, עשה דוד. משה הוציא את ישראל ממצרים, ודוד הוציא את ישראל משירות גלויות. משה עשה מלחמה בסיחון ואוג, ודוד עשה מלחמה כל סביבותיו, כל סביביו. דנו גם אנשים גדולים עושים מלחמות. משה מלך על ישראל ועל יהודה, ודוד מלך על ישראל ועל יהודה. משה קרא לישראל את הים, ודוד קרא לישראל את הנהרות. משה בנה מזבח ודוד בנה מזבח. זה יקרי וזה יקרי, משה נתן 5 חומשי תורה לישראל, זה מה שחשוב לענייננו, ודוד נתן 5 ספרים שבתהילים, דהיינו החלוקה הזאת ל5 ספרים, לפי המדרש מיוחסת לדוד המלך. רק נסיים, משה ברך לישראל באשריך, אשריך ישראל מכמוך, ודוד ברך את ישראל באשרי האיש אשר לא הלך. בואו נראה את זה ככה בצורה ויזואלית שעושה לנו הנוטבוק אליהם. יש פה השוואה מדויקת בין משה לבין דוד, וכמובן זה מראה על הגדלות של דוד המלך ועל גדלות מעשיהם. שניהם עשו דברים חשובים, גם שניהם משובחים, שניהם, משה הוא ראש הנביאים, דוד הוא ראש המלכים. אלה עסקו בגאולה, עסקו בהגנה, עסקו בניסים, עשו ניסים, דאגו שאנשים יתפללו, יהיה להם קשר לקדוש ברוך הוא, והביאו טקסט מכונן. זה נתן 5 חומשי תורה, וזה נתן 5 ספרים שבתהילים. רס"ג, שהוא עסק רבות בתהילים, אז הוא כותב ככה, הוא כותב בהקדמה שלו, שצריך לדון בסדר של המזמורים עצמם. ופה אנחנו מגלים דברים מוזרים מאוד. אז הוא כותב ככה, אני קורא את הדברים שלו כדי לחיבת הלשון של רס"ג. כמובן היא מתורגמת מערבית לעברית. והוא אומר עוד בפתח דבריי בעניין סדר מזמורים אלו, שאנו מוצאים אותם בלתי סדורים לפי סדר הזמנים. אנו אין פה סדר כרונולוגי, זה די מזכיר את המקרא. במקרא אנחנו אומרים אין מוקדם ומאוחר בתורה. אותו דבר גם בתהילים. למה? איך הוא מוכר? זה לפי שהוא אומר בתחילת הספר, מזמור לדוד וברכו מפני אבשלום בנו. פני אבשלום בנו זה שייך לסוף חייו של דוד המלך. אומר אחריו במו נתן הנביא. נתן הנביא, עוד פעם, זה גם כן, זה שמואל ב' פרק י"ב, ברכו מפני אבשלום בנו, אני חושב שזה כ"ד, זה גם כן שמואל ב'. הוא אומר אחריו בבוא דואג האדומי ויגיד לשאול בא דוד על בית אחימלך, זה גם כן שמואל א'. בבוא הזיפים ויאמרו לשאול על אדום מסתתר עמנו, זה קרה אחר כך, זה מזמור נ"ד. אז אתם רואים שיש פה מהפך בסדר, יש פה בלגן, כאילו לקחו את כל המזמורים והרבבו אותם, לא עשו לפי סדר כרונולוגי. הוא אומר רס"ג, והרי המקורות המפורשים בספר שמואל מבארים שעניין דואג הוא הראשון, בעניין הזיפים, מדבר יהודה ופלישתים בגת אחרי כן, אבל בבוא אליו נתן הנביא וברכו מפני אבשלום בנו הם בסוף ימיו. הנה הניסים, הספרתי אותם, זה האירוע הרביעי, המזמור הראשון זה האירוע הרביעי, מזמור השני שמופיע, אגב בדילוג עצום, זה האירוע השלישי בחייו. אחר כך מזמור נ"ב, מיד אחריו, יש לנו דילוג מהאירוע השלישי לאירוע הראשון, ולא בחייו של דוד, הכוונה באירוע של תהילים מדבר עליו. ואמרו לזפים, יש פה גם כן גרפיקה מאוד יפה של נוטבוק אליהם, תסתכלו מצד ימין לשמאל. מזמור ג' זה המזמור הראשון שמופיע בספר שמואל, מופיע בספר תהילים. מזמור נ"א הוא השני שמופיע כרונולוגית, לא כרונולוגית, מופיע השני כאירוע של דוד. מזמור שלישי זה לפי השעון, מזמור שלישי ומזמור רביעי, אבל בפועל, בסדר כרונולוגי זה A, B, C ו-D, אתם אומרים שאין פה סדר, אין פה הלימה, הייתי מצפה שאחד זה יהיה A, 2 יהיה B, 3 יהיה C ו4 יהיה D, ובפועל זה לא ככה. אז רס"ג מנסה למצוא איזשהו סדר היגיון. אני רוצה שתבינו שהראשונים ניסו להראות את ההיגיון של הסיפורים שמופיעים בתורה, או המזמורים שמופיעים בתהילים, או הנבואות שמופיעות בנביאים. לא יכול להיות שלמשל פרשת חלה מופיעה בפרשת קורח, מה הקשר? מנסים למצוא את ההיגיון. גם פרשת משפטים, שיש שם מקבצים כל פעם של דינים, אז רס"ג, אבן עזרא ואחרים מנסים למצוא קשר. למה כתבו את זה סמוך לזה? כמובן שגם חז"ל עסקו את זה, אמרו, סמוכים לעד לעולם, נשואים מאמת וישר. אם פרשה סמוכה לפרשה אחרת, זה אומר שיש קשר ביניהם, ולומדים מזה כל מיני הלכות. למשל, דוגמה מפורסמת,
כתוב לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו, פסוק אחר כך גדילים תעשה לך. זה למדו שזה מצוות ציצית. ככה למדו חז"ל שלמרות שלא תלבש שעטנז, אבל גדילים תעשה לך משעטנז. גדילים מותר לעשות ציצית משעטנז. בכל אופן, אז רס"ג מנסה למצוא הסבר הגיוני למזמורים, הסדר של המזמורים, למה הם מסודרים בצורה כזאת. אז הוא כותב ככה, הוא מביא 3 אפשרות, ואשר יש לומר בזה על דרך האפשר. כיוון שיש מן המזמורים שנצטווינו בהם לאומרם בצד המזרחי של המקדש, ומהם בצד המערבי, ומהם בשתי רוחות הדרום והצפון, אפשר שקיבץ מה שלכל צד למקום אחד, נמצא שהחיבור על הנכון לפי סדר הרוחות. אומר, יכול להיות, הרי דוד המלך כתב את המזמורים כדי שיאמרו במקדש. אחת הסיבות שהוא כתב מזמורים, כדי שהלוויים יהללו את הקדוש ברוך הוא במקדש. אבל הוא אמר, לפי רס"ג, כמובן, זה לא לפי הרבה מהפרשנים, אבל לפי רס"ג, מזמורים מסוימים נאמרים בצד צפון של המזבח, מזמורים אחרים בצד מערב של המזבח, בצד דרום, בצד מזרח, ולכן המזמורים מחולקים לפי הצדדים. דנו, יכול להיות תאורטית שספר א', חומש ראשון זה מזרח, חומש שני מערב, שלישי צפון והרביעי דרום. יכול להיות. זה מה שהוא מעלה על דרך האפשר. או אפשרות אחרת, שזה נאמר לפי ההקשר, דהיינו לפי סדר השנה, חלקו את המזמורים לפי מה אומרים ביום הראשון, ביום השני, מה נאמר בשבת, מה נאמר במועדים, מה נאמר בראשי חודשים. עכשיו אל תקשו עליי ממזמור שיר של יום שאנחנו אומרים היום, כי רס"ג לא התייחס לזה, אני באמת לא יודע מה הוא יענה, אבל הוא עצמו אומר שזה רק השערות, אני לא יודע את האמת. ואפשר עוד, אפשרות שלישית, שזה נמסר לפי מי שאומר אותם. הרי דוד לפי רס"ג כתב את המזמורים, אחד הוא נתן לבני קורח, חלק הוא נתן לאסף, חלק הוא נתן, יודע, לדיוטון וכו' וכו'. ולפי זה חילקו את הספרים. פה אנחנו נמצא שיש פה איזשהו סדר מסוים, אבל הדברים האלה לא ברורים עד הסוף. תראו, הוא כותב בסוף, כל מה שתאמר מההסברים האלו על חיבור הספר, בלי להחליט, לקבוע, זה בדיוק ההסבר הנכון, הרי הוא נכון, והאחד יניחנו, הכוונה היא, או ינחנו, הקדוש ברוך הוא יניח אותנו, או ינחה אותנו, לדעת את האמת, כי באמת אנחנו לא יודעים מה הסדר של המזמורים. אבל למרות זאת, רס"ג ניסה למצוא בפירוש שלו, להגיד למה מזמור מסוים נכתב אחרי מזמור אחר. אנחנו נראה לזה דוגמה תכף בהמשך. אז הנה, זה גם כן שקף טוב שמסכם לכם, שהספרים מחולקים או לפי המרחב גיאוגרפי שבהם יאמרו, או לפי הזמן הקלנדרי של לוח השנה, או לפי מחבר או מי שאמור לומר אותם. אומר אבן עזרא, אבן עזרא בהקדמה שלו, גם הוא כתב הקדמות, והוא כתב הקדמה במחקר הרביעי שלו, הוא כותב ככה, מה הטעם אלה השמות הכתובים על קצות המזמורים, על קצת המזמורים? כמו למנצח, מה זה למנצח? מה זה מכתם? מה זה משכיל? מה זה איילת השחר? למה מזמור מסוים קוראים לו משכיל, ואחר לא? למה יש מזמורי שיר המעלות אגב? ואם המזמורים דבקים זה עם זה, השאלה אם יש קשורים אחד לשני. ואז, והנה, כלומר, אם בכלל המזמורים קשורים אחד לשני. וזה מה שחשוב לי כרגע. והנה הגאון ז"ל אמר, גאון שהוא כותב הגאון הכוונה היא רס"ג, כי הם דבקים. הוא אומר, כל מזמור יש לו קשר למזמור הקודם, ולכן שמו אותו אחריו. לדוגמה, שזה כמובן די הגיוני. לדוגמה, מה הוא אומר? כתוב ככה, כי טעם בברכו מפני אבשלום בנו, דבק עם למה רגשו גויים. המזמור השני זה למה רגשו גויים ולאמי יוגו ריק. מזמור השני בתהילים. מזמור השלישי בתהילים זה מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. למה הסמיכו את המזמור שכתב דוד מפני ברכו מפני אבשלום בנו למזמור למה רגשו גויים שמדבר על המשיח? כי המזמור הזה מדבר למה רגשו גויים ולאמי יהגו ריק, התייצבו על השם ועל משיחו. למה רגשו גויים ולאומים גאוריק, התייצבו מלכי הארץ ואוזנים יסדו יחד על השם ועל משיחו. הם מתאספים על השם ועל משיחו. מי זה משיחו? משיחו זה המשיח. משיח זה גם דוד, כן, גם שלמה, כל מי שנמשך בשמן. אז הוא כתב את המזמור לפי הרבה מהפרשנים על זמן שהוא עצמו נמשך למלך. אז למה הסמיכו את מזמור בברכו מפני אבשלום בנו למזמור על המשיח? כדי להגיד שיקרה לקושרים על המשיח כמו לאבשלום. כמו שאלה שרדפו אחרי אבשלום בנו, כמו כל אלה, סליחה, כמו אלה שרדפו אחרי דוד, כמו אבשלום, אבשלום הבן של דוד, רדף אחריו, רצה להרוג אותו, שזה אגב דבר מזעזע מאוד, אבל זה מה שהיה.
אבשלום רצה להרוג את אביו, ומה קרה? לא נתלה. אותו דבר יקרה לאלה שרודפים אחרי המשיח, לפי איזה פירוש שתפרשו את זה. אז זה מה שכותב הגאון על הקשר בין מזמור ג' למזמור ב'. למה מזמור ג' שמו אותו אחרי מזמור ב'. אומר על זה רס"ג, והנה זה דרך דרש. למה? כי לדעתי, אומר רבן עזרא, אין שום קשר בין מזמור למזמור. כדי להראות שאין קשר, הוא מביא את הדוגמה הבאה. והנה בחלק הראשון כתב, בחלק הראשון, הכוונה היא בספר הראשון של תהילים. כתב ברחוב בני אבשלום בנו, שהיה קרוב מאחרית ימי דוד. אז זה היה סמוך לזקנותו של דוד. בחלק החמישי כתוב, בחלק האחרון של ספר תהילים, דנו ממזמור ק"ז והלאה, ומזמור קמ"ב, מזמור לדוד בהיותו במערה תפילה. מתי במערה ונשא תפילה? כשהוא ברח משאול, אז זה היה בתחילת חייו, תחילת הקריירה של דוד. אז אתה רואה מזמור שתחילת חייו, כתוב במזמור, בסוף הספר, קוראים ב', מזמור שסוף חייו כתוב בתחילת הספר. אז לכן אומר אין סדר, אנחנו לא יודעים מה הסדר. והנה בתורה כתוב באחד לחודש השני בשנה השנית, בפסוק הראשון, עכשיו אבן עזרא מביא דוגמה של מוקדם מאוחר בתורה, המקרה הכי קלאסי זה הפסוק הראשון של ספר במדבר, מדבר על השנה השנייה במדבר, והפסוק הראשון של פרק תשיעי, דהיינו פרק ט', מדבר על השנה, סליחה, הפסוק הראשון בספר במדבר מדבר על השנה השנייה בחודש השני, ושניהם מדברים על השנה השנייה, אבל זה בחודש השני, ופרק ט' פסוק א' מדבר על השנה השנייה בחודש הראשון. זה אבסורד, אתה שם את חודש ניסן בפרק ט' ואת חודש אייר בפרק א', שזה אבסורד. על כן אמרו המעתיקים, הכוונה חז"ל, שהם העתיקו לנו את הבשורה, אין מוקדם מאוחר בתורה. הנה האמת שכל מזמור בפני עצמו אומר, אל תחפש קשר בין מזמור למזמור, אתם רואים שאין פה סדר ברור, למרות זאת רס"ג חיפש ואבן עזרא לא אהב את זה. אז זה גם כן עוד שקף מאוד יפה. לפי רס"ג הכל קשור אחד לשני. לפי אבן עזרא כל מזמור עובד בפני עצמו, אל תחפשו קשר. דבר מאוד מאוד יפה שחשוב שתכירו את שיטת רבי רפאל ברדוגו. רבי רפאל ברדוגו, אני מביא אותו גם בגלל התוכן שלו וגם בגלל שתכירו חכם גדול שחי במרוקו, שאנחנו לצערנו הרב לא מכירים אותו היום, ואפילו מרוקאים בקושי מכירים אותו, יודעים רק שקוראים לו רבי רפאל המלאך. והוא כתב ספר שנקרא מסמך לב, הוא כותב הרבה ספרים, גם בקבלה, גם בהלכה. חריף מאוד, חכם גדול, והוא כותב כך, כותב דבר מאוד נועז. כותב שהספר הזה כתב אותו דוד, אבל את הסידור שלו זה לא אסף דוד. דוד אסף מזמורים, אבל אחר כך אנשי כנסת הגדולה, דנו בתחילת בית שני, שהיו חלקם נביאים, דהיינו חגי, זכריה ומלאכי, הם אלה שערכו את הספר. דהיינו, בזמן בית ראשון לא היה ספר. לא היה ספר תהילים, היו מזמורים, וכל אחד אסף לו מזמורים ואמר אותם וכתב אותם. אבל אחר כך כתבו מזמורים נוספים, כולל בזמן תקופת חורבן בית ראשון, שזה מאוד הגיוני שנכתב אז מזמורים, כמו על נהרות בבל, שמשלנו גם בכינו בזוכרינו ציון, ואז אספו את כל המזמורים האלה אחרי שחזרו לארץ, וכרכו את זה לספר, והכניסו אותו לקנון התנ"כי, ובזכות זה יש לנו כ"ד ספרים. לפני כן היה לנו פחות ספרים. מי עשה את זה? אנשים בעלי שיעור קומה, של הכנסת הגדולה. חלקם היו גם נביאים, כמו חגי, זכריה ומלאכי. בואו רק נקרא את הספרים שלו, שתדעו שאני לא ממציא. הספר הנכבד הזה מיוחד לאדוננו נזר ישראל, נזר ישראל כוונה, כתר ישראל, דוד המלך עליו שלום. אך סידורו וחילוק ספריו לחמישה ספרים נראה שהוא על ידי נביאים אחרונים עם אנשי כנסת הגדולה. כי באו בו כמה מזמורים שנראה מן עינם שהוזכרו אחר חורבן בית ראשון. דהיינו אומר רבי רפאל ברדוגו, שיש מזמורים שנכתבו אחר כך. אל תדחפו את כל מזמורי תהילים לדוד, או עד דוד. יש מזמורים שנכתבו אחר כך. כמובן שזה דעה חדשנית, הראשונים לא אומרים ככה, הראשונים אומרים שזה מזמורים שכתב דוד בנבואה. הראינו גם שגאונים סוברים גם כן אחרת, כלומר אחרת מהראשונים. אבל זה לא דעות נפוצות, התפיסה שלנו הכללית היא תמיד שדוד המלך כתב הכל. אבל הנה אתם רואים גם הגאונים, כמו שאמרנו בשיעורים אחרים, וגם רבי ברדוגו שהיה צדיק וקדוש,
כותב שלדעתו חלק מהמזמורים נכתבו בתקופת חורבן בית ראשון, ואז לקחו את המזמורים האלה, סידרו אותם לפי 5 חלקים, סידרו אותם לפי סדר מסוים. אז הנה אתם רואים שהוא לא אומר כמו מדרש תהילים, אלא שהדבר הזה לא נכתב, כלומר הספר לא נכרך על ידי דוד, על ידי נביאים אחרונים ואנשי כנסת הגדולה. ואז הוא כותב עוד דבר חשוב, בכל מזמור שלא נזכר שם מחברו. יש לנו הרבה מזמורים שלא כתוב, וכתב אותו, למשל, הללויה יודע השם בכל לבב, בסוד ישרים וידע. אין לנו מושג מי אמר אותו. גם על נהרות בבל, כמו שהזכרנו, גם שיר המעלות שלא כתוב לדוד. יש הרבה מזמורים, ברכין ושיט השם, לא כתוב מי אמר אותם. בכל מזמור, על חלק מהדברים שאמרתי עכשיו אפשר להתווכח. בכל אופן, ודאי שיש מזמורים אנונימיים, זה נקרא בלשון התלמוד מזמורים יתומים. בכל מזמור שלא נזכר שם מחברו, אפשר להשתכח שמו. או מי שחיברו לא הזכיר שמו, כתב אנונימי. ואכן, להיות שרוב הספר לדוד המלך עליו השלום, יחסרו לדוד המלך עליו השלום. כלומר, חז"ל דיברו הדרך כלל, אבל ברור שיש גם פרטים שלא נכתבו על ידי דוד. כשיחפשו הפשטנים ורז"ל בספר זה מצאו מחובר מ10 זקנים. הוא אומר, חז"ל והפשטנים ניסו לדעת מי כתב את כל המזמורים, אמרו זה 10, אבל אומר רבי רפאל ברדוגו, ולקוצר דעתי, דהיינו לעניות דעתי מה שנקרא, דהיינו אותם שנזכר שמם, זה 10 זקנים, אבל שלא נזכר שמם יותר היו. דהיינו הוא סובר אחרת מכל הדעות שאמרנו עד עכשיו, שרק 10 זקנים כתבו, או 11 זקנים, או 13, 14 זקנים כתבו, אמר לא, יכול להיות שיש הרבה יותר. ויש שפירשו כל המזמור על דוד המלך עליו שלום על גלותנו זה. דנו לקחו כל מזמור ואמרו זה על הגלות שלנו. לדעתי רחוק הוא. אך דוד המלך עליו שלום על עצמו דיבר. דנו, יש נטייה של פרשנים להגיד על מזמור מסוים שכתב דוד המלך, הוא כתב אותו בעצם לעתיד לבוא, על הגלות. למה? כי יש שם איסורים וקשיים. אומר רבי פיר ברדוגו, לא, דוד המלך פירש אותם על עצמו. דנו, כשאתם תגיעו למזמורים, שדוד המלך מדבר על צער וגלות וקשיים, אז את לא, אז הרבה פרשנים הסבירו את זה לעתיד לבוא. אומר רבי רפאל ברדוגו, לא, על עצמו הוא כתב, שזה די הגיוני, שהבן אדם כותב על עצמו מזמורים. הוא לא מדבר על הגלות לפני שיש גלות. אכן כל דבריי יעתו להאמר עלינו. ואני, כלומר, ברור שאפשר לפריש אותם גם על עצמנו, ולכן אנחנו שקוראים תהילים, מתרגמים את הדברים על עצמנו. ואני בעוני אגלה דעתי בכל מזמור, על מה נעשה ועל מה נתייסד, וכל הנזכר במפרשים, המשוך אותי ממנו, כי הם ביד כל אדם. זה אומר, מה שנזכר במפרשים, אני לא אבוא להעתיק אותם, תראו אותו במפרשנים, אתם רוצים רש"י, אבן עזרא, רד"ק, חיון, מלבין, כל מה שאתם רוצים אתם יכולים לקרוא, אבל אני אכתוב מה דעתי ולא מה דעת האחרים, כדי שלא למרוח אתכם סתם במלל נוסף. אז הנה עוד פעם שקף שמשקף את מה שאמר רבי רפאל ברדוגו, שהמזמור הזה, שדוד המלך כתב הרבה מהמזמורים, בחורבן בית ראשון היו עוד מזמורים, ואנשי כנסת הגדולה עברו את הספר באופן סופי. אני רוצה להראות לכם שסך הכל יש המון מקבצים בספר שהם ברור למה הם אחד אחרי השני, כי הם שייכים לאותו קטגוריה. למשל, מזמור מ"ב ומ"ג, בהמשך אנחנו נראה שיכול להיות שזה אותו מזמור, רק הוא עבר איזשהו פיצול פה. בכל אופן, מזמור מ"ב, למצליח משכיל לבני קורח, מזמור מ"ד, קורח, ה', קורח, מ"ו, ז', ח', ט', כל אלה זה מקבץ של מזמורי בני קורח. יש מזמורי משכיל, נ"ב, נ"ג, נ"ד, כולם מתחילים במשכיל, משכיל לדוד, משכיל לדוד, משכיל לדוד. נ"ו, ז', ח', ט', ס', מכתם, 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 מכתם. בהמשך אנחנו נראה שמכתם זה דבר משובח. מזמורי לאסף, מע"ג עד פ"ג, כולל מזמורים לאסף. אז יש פה מקבצים די ברורים. מזמורים בשביל בני קורח, פ"ד, פ"ה, באמצע יש לנו איזה חריגה פה, אנחנו נדבר עליה, מזמור פ"ו של דוד, ואחר כך עוד פעם, 2 לבני קורח. יש מזמורי משה, כמו מזמור צדיק התקוף א', דיברנו על זה כבר פעם אחת, נקרא את זה כי זה חשוב, ככה להכיר את זה. 11 מזמורים אמר משה כנגד 11 שבטים, ככה מופיע במדרש תהילים. מזמור תפילה למשה איש האלוהים, הוא אמר אותו כנגד ראובן. מזמור יושב בסתר עליון כנגד ששת לוי. השם מלאך גאות לבש מזמור צדיק ג' בנימין. פה הוא גם מדבר על יום השבת, בסדר? המזמור של יום השבת, שזה כנגד, אני דילגתי, עוד פעם אני קורא. יוסף בסתר עליון כנגד לוי, מזמור של יום השבת, מזמור העוקב אחריו, יהודה,
מזמור צדיק ג' כנגד בנימין, צדיק ד' שאומרים אותו ביום רביעי כנגד שבטו של גד, שאליהו זכור לטוב העומד ממנו. אגב, שימו לב שלפי מדרש תהילים, אליהו הנביא הוא משבט גד בכלל. אנחנו רואים שאליהו הוא כהן. מה לא כהן בבית הקברות, בבית העלמין, שראו דוד יש איזה מדרש שאומרים שראו את אליהו בבית הקברות, אמרו לו מה לכהן בבית הקברות, הרי הוא צאצא גלגול של אליהו, או הוא אליהו עצמו. בכל אופן, אתם רואים שיש מדרשים סותרים. לפי המדרש הזה, אליהו הוא מגד. לכו נרננה על השם, המזמור המפורסם, יששכר. אמר רבי יהושע מלוי, עד כאן שמעתי מכאן ואין לך חשוב לעצמך. בכל אופן, המדרש הזה, יש פה מקבץ של מזמורים שכולם שייכים למשה, כי הראשון הוא למשה, וכל האחרים הם אנונימיים. דיברנו לפני כן מזמורים אנונימיים, שבסתר עליון האנונימי, כל מה שאנחנו אומרים בערב שבת הוא אנונימי, לכו נרננה. אז חז"ל מייחסים את כל, לא חז"ל, זה מדרש, בסדר? מדרש, לא ברור אם זה חז"ל או קדום. אני חושב שיש לזה גם מקור יותר קדום, שמזמורים צדיק עד קוף, עד מזמור לתודה, כולם כתב אותו משה רבנו, אז זה גם כן איזה מקבץ נוסף של מזמורים. שני מזמורי ברכי נפשי, שני מזמורים של, בסדר, אנחנו מכירים בעיקר את קד, אבל יש גם מזמור קג שאומרים אותו בשבת, מי שאומר. מזמור אקרוסטיכון, קד, קד, שניהם אקרוסטיכון, מודה השם בכל יום, גם באותו צורה. שתי אותיות בכל פסוק, ושני פסוקים האחרונים, שלוש אותיות בכל פסוק. מזמורי הלל, בסך הכל אנחנו רואים שיש פה די הרבה קבוצות של מקבצים, מקבצים של מזמורים. מזמורי שיר המעלות, כולם זה המעלות וזה למעלות, בסדר? יש פה 15 מזמורים, אז ככה אנחנו רואים הרבה מזמורים שהם די מקובצים. יש לכם פה גם בגרפיקה יפה, שתראו את זה. זה עוזר יותר לזיכרון. בכל אופן, אתם רואים שיש פה, זה השיר המעלות, לפי חז"ל, אמר אותם כנגד 15 מעלות, מדרגות, שיש בין עזרת נשים לעזרת ישראל. והקרשנדו, מה שנקרא, המזמורים האחרונים, מזמור קמ"ה עד קנ"ן, כל המזמורים האלה פותחים בהללויה, מסיימים בהללויה, אנחנו נדבר על זה בסרטון אחר. בכל אופן, אתם רואים שיש המון מקבצים, המון מקבצים של תהילים, ולכן לא תמיד אנחנו יודעים למה מקבץ ליד מקבץ, אבל אנחנו רואים שיש פה מקבצים, והסדר הוא די סדר, הוא לא סתמי כזה, אלא יש בו הרבה היגיון, ובעזרת השם כל אחד יעשה מחקר וינסה למצוא את הקשר בין מזמור למזמור. עד כאן